היום מוזיקה זה חלק, זה כל החיים שלי. אני קם בבוקר בשביל מוזיקה, אני מתאמן, אני מלמד, אני מופיע, ואני הולך לישון בלילה, אני חולם מוזיקה. התחלתי ככה לנגן בצורה רצינית, ככה ללמוד לנגן, זה היה כבר היה כשהייתי בן איזה 10.5. התחלתי ללמוד בקונסרבטוריון של קריית מוצקין, זה איפה שאני גדלתי. פסנתר אצל יאנה לוין וקומפוזיציה אצל בוריס לבנברג. פשוט שיגעתי את אמא שלי שאני כל הזמן הבאתי לה כל מיני קטעים שחיברתי והלחנתי, ואז אחרי ששיגעתי אותה כבר שבוע ושבועיים וכמה זמן, אז היא אמרה, טוב, צריך שמישהו ישמע את זה, צריך שמישהו ייתן לזה חוות דעת. ואחרי התייעצות עם חברים ומכרים, הביא אותי לפגוש את בוריס. ואז בוריס אמר, אתם צריכים שהוא ילמד פה פסנתר, אתם צריכים שהוא ילמד פה. וזהו, ככה זה התחיל. אני חושב שמוזיקה זה אחת המתנות הכי גדולות שאפשר לתת לבן אדם. אני חושב שלמוזיקה יש כוח לעשות בן אדם מאושר, לא, בלי קשר לתנאים שהוא חי בהם. בבוקר אני מתאמן, אחר הצהריים אני מלמד ילדים, אני חושב שזה מאוד חשוב להביא מוזיקה ל... זה פותח בצורה בלתי רגילה את האופקים שלהם, זה חיים אחרים. אני חושב שחיים של בן אדם שיש בהם מוזיקה וחיים של בן אדם שאין בהם מוזיקה זה דברים מאוד שונים. אני חושב שזה מאוד מעשיר, שזה באמת, זה... אם הייתי יכול, הייתי מהבוקר עד הערב רק מתאמן. אבל כמובן שיש גם תסכולים. מוזיקה זה כל הזמן התמודדויות. כל הזמן יש כל מיני קשיים מוזיקליים, קשיים טכניים, קשיים, וגם קשיים שלא קשורים למוזיקה, שזה כבר פחות מתסכל. מבטן ומלידה, המשפחה שלנו מיוחסים. החיים היהודיים זה מאוד חשוב בשבילי, אני חי בזה כל יום. אני מוזיקאי יהודי, אני מוזיקאי יהודי דתי. אני שומר הכל, שבת, כשרות, כל המצוות, אני משתדל מאוד לשמור קלה כחמורה. כל מיני אנשים כל הזמן חושבים שאני צריך להיות בקונפליקט, ואומרים כל מיני משפטים יפים כאלה, אתה בין שתי העולמות, אתה... לא, אני ממש, אני מרגיש מאוד, מאוד שלם. מוזיקה מחברת בין שני עולמות, זה ברור. בין עולמות, לא רק בין שני עולמות. מוזיקה מחברת בין עולמות, ופה באקדמיה אפשר לראות את זה היטב, כי מגיעים באמת מוזיקאים מכל מיני מקומות בארץ ובעולם אפילו. המהירות שבה הוא לומד היא מאוד מאוד... היא באמת יוצא דופן, למשל בנושא של לימוד תורת המוזיקה, תיאוריה.
להזכיר לך כל מיני ספרים שביקשתי ממך לקרוא בתזמור ובתיאוריה של המוזיקה של ברטוק וכל מיני דברים כאלה. אז מעטים התלמידים שלי שהתמודדו עם ספרים ממש מורכבים בתיאוריה בפרק זמן יחסית קצר. זאת אומרת, האופן שחיים למד ספרים בניתוח של מוזיקה באמת קצת מזכיר את האופן שבו תלמיד חכם גומע ספר מורכב בניתוח של הלכות או בפרשנות של טקסט כזה או אחר. אני חושב שזה, שכל מה שהיה לי בחיים, זה ככה צריך היה להיות. אבל אני באמת חושב שיש פה השגחה פרטית. שהייתי בישיבה זה לא היה סתם, שהייתי בבית ספר זה לא היה סתם, שמכל דבר הגיע משהו. חיים התגלה גם כפסנתרן נפלא שמנגן את היצירות של החברים שלו, גם כמלחין שכותב יצירות וכל מיני תלמידים באקדמיה התלהבו לנגן את היצירות שלו כי המוזיקה שלו מאוד מצא חן ביניהם, וגם כמנצח, הוא ניצח לא מעט על יצירות שלו ויצירות של אחרים, וניהל חזרות בכישרון רב והתגלה באמת כמוזיקאי מאוד מאוד מגוון בעשייה שלו, גם פסנתרן, גם מנצח, גם מלחין, ולאחרונה הוא גם מתגלה כמאבד וגם כדרמטורג. הוא כותב עכשיו, הוא מסיים עכשיו לכתוב אופרה לפי סיפור של עגנון. בינתיים הוא סיים בהצטיינות את לימודי הפסנתר שלו בתואר שני. סגנון של חיים הוא סגנון ארץ ישראלי מובהק. המוזיקה שלו באופן מפתיע, או שלא מפתיע בעצם, מזכירה מאוד את המוזיקה של הדור הראשון של המייסדים פה בארץ. את המוזיקה של פאול בן חיים וכל האסכולה שנקראת מזרח ים תיכונית. שימוש במנגינות פשוטות, כביכול עממיות, אבל במרקמים מורכבים, שימוש בצורות קלאסיות, הרבה השפעה של מוזיקה קלאסית, אבל בסופו של דבר מה שמתקבל הוא מאוד ארץ ישראלי. אני רוצה להופיע, אני רוצה לכתוב מוזיקה, אני רוצה להתקדם כמו כפסנתרן. המוזיקה היא האהבה, כמובן, שלא תלויה בדבר. אבל התוצר האמיתי, לדעתי, של האקדמיה הוא אזרחים טובים. אזרחים טובים, אוהבי אדם, אוהבי העולם, אנשים שמאמינים בטוב, וכל אחד שיוצא מכאן אחר כך יהיה איש חינוך ויוצר ואמן בתוך הקהילה, בתוך החברה, ויתרום את תרומתו, אין לי שום ספק. אני חושב שהמוזיקה מבחינה רוחנית יש בה איזה משהו אוניברסלי שבעצם מוצאים אותו בכל הדתות, ואנשים מתחברים אליו. זה לא משנה מה חיים יעשה בעתיד, אם הוא יהיה יוצר, אם הוא יהיה מאבד, אם הוא יהיה פסנתרן, אם הוא יהיה מורה, הוא יהיה בן אדם מאושר, כי במקום הזה הוא וחבריו בנו את זהותם כמוזיקאים, במובן העמוק של המילה. סיפוק שיש לי ממוזיקה זה סיפוק שלא יכול לבוא, אני חושב, משום דבר. מכל דבר, אני מדבר גם על זה שאני מתאמן ואני מרגיש שאני צומח, אני מדבר גם על זה שאני מופיע ואני מרגיש שאני נותן לאנשים משהו, בסוף ההופעה אני רואה אנשים יוצאים מחייכים, זה עושה אותי מאושר.